המציג הבא שלנו הוא גדי גנון, Head of Digital and AI Products בחברת פלייטיקה. לפני כן גדי השלים קריירה עשירה ביחידת 8200, למעלה מ-20 שנה בהם פיקד השפיע על עשרות רבות של דאטה אנליסט ודאטה סיינטיסט, מול אתגרים בליבת העשייה של הקהילה הביטחונית. בשלוש השנים האחרונות כסגן מפקד מרכז לעיבוד מידע, היה ממובילי השינוי בעולמות ה-AI ב-8200. הוא בעל תואר ראשון במנהל עסקים ותואר שני ב-Information Science. אז גדי, הבמה שלך. בוקר טוב, גיל, תודה על ההצגה. בואו נצא לדרך. דמיינו שאתם סטודיו, חברה שמפתחת משחק. יש לכם מפתחים, אנליסטים, אנשי כלכלת משחק ועוד. מצאתם רעיון מדהים, השקעתם בפיתוח, אתם מאמינים במוצר, הופ, עליתם לאוויר. השחקן הראשון נכנס למשחק ואוהב. אתם גדלים לשלושה שחקנים. ואז יש 20 שחקנים. המשחק מתחיל להיות סטיקי וזה נראה טוב. עד עכשיו אתם מצליחים לתת לכל שחקן את חוויית המשחק המתאימה לו. עברה שנה, אחרי עבודה קשה, יש לכם מיליון שחקנים. כל מה שעשיתם עד עכשיו מוכיח את עצמו. אתם גדלים וגדלים, שזו המציאות שלנו בחברה. אלו חדשות מעולות, אבל הצוות שלכם מטבע הדברים לא גדל משמעותית. תהליכים ידניים הופכים לצוואר בקבוק, אתם זקוקים לאפישנסי, אתם זקוקים למערכות שיאפשרו לכם לקבל החלטות בזמן אמת, ובעיקר אתם רוצים להמשיך ולהצטיין בחוויית משחק. ברקע אתם כל הזמן בדופק גבוה באינטראקציה שלכם עם השחקנים, ובסביבה עסקית שכל הזמן צריכה לקבל החלטות. פה נכנס ה-AI לתמונה. הפוטנציאל שלו לפרוץ חסמים כאלו עצום, לפעמים אפילו משבש. זו החוויה שלי מהשנים האחרונות, כחלק מפיתוח מוצרים שמבוססים על שפה טבעית, NLP, עולם שיש בו המון פריצות דרך ביכולת להבין טקסטים אנושיים, לתמלל קטעי שמע ולזהות טקסטים בתמונות. מצד שני, השנים האחרונות גם לימדו אותי שתפיסת מוצר נאיבית ב-AI לא תביא לערך עסקי. זה מאוד דומה למחשבה שמספיק מנוע חזק של מכונית מרוץ כדי לנצח בתחרויות. במילים אחרות, כמעט לא ניתן לקחת מהמדף מודל AI ולהטיל אותו על בעיה עסקית, as is. הוא לא ישרוד את מבחן הזמן ולא את האילוצים של הסביבה העסקית. יש המון אתגרים בדרך שצריך להכיר ולדעת איך להתמודד איתם בצורה אחראית ומדויקת, ועל זה נדבר בהרחבה. בשנים הקרובות אנחנו צפויים לגדילה משמעותית בביקוש למוצרים שיקללו רכיבי AI. לכן, לפני שניגש לצעדים הפרקטיים ויהיו הרבה כאלה, שווה לדבר רגע על המגמות. שימו לב לנקודה האדומה בגרף מצד ימין למעלה. הגרף לקוח ממחקר התקני של מקינזי. הנקודה האדומה בגרף מראה ש-Applied AI הוא מאיץ מרכזי לשנים הקרובות. גם מבחינת היישומים האפליקטיביים שיפגשו אותנו בכל תחומי החיים, פוטנציאל משוגע, וגם מבחינת הבשלות והמצ'וריטי של הטכנולוגיות. במילים אחרות, AI עומד להתפוצץ עלינו. כדי להמחיש את הנקודה הזו, מקינזי מעריכים למשל, שעד 2024, שבגדול במונחים של פיתוח מוצר זה מחר בבוקר, 50% מהאינטראקציה של המשתמשים עם אפליקציות תערב בתוכה AI. לדוגמה, במקום לחפש בצורה ידנית, אתם תזינו לאפליקציה תמונה, ובאמצעות ראיית מכונה, Computer Vision, תקבלו מוצרים דומים. יותר ויותר תתקשרו עם אפליקציות כמו שאתם מדברים היום עם סירי או אלקסה. זאת אומרת, הקלט, האינטראקציה של אנשים עם אפליקציות, יהיה באמצעות אוגמנטציה של AI. זאת למולת למשל, נאנו מטיריאלס, שמופיע משמאל למטה, הפוטנציאל שלו כתחום עצום, אבל בניגוד ל-AI יש לו עוד כמה שנים להתחמם על הקווים. עכשיו בואו נדבר איך כל זה משפיע עלינו. כאן נכנס מנהל המוצר לתמונה. על פניו, המיומנויות הנחוצות לתפקיד נשארות, מוצר הוא מוצר. אבל כשמעצבים ומפתחים מוצר AI, משהו גדול משתנה, ומנהל המוצר צריך להתאים את הסקילס שלו למציאות החדשה. מנהל המוצר צריך להבין איך הוא מתווך בין הלקוח לבין עולם דאטה סיינס. חידוש ראשון הוא ביכולת של מנהל המוצר לזהות בעיה עסקית שאפשר לפתור באמצעות למידת מכונה, ולא בשיטות שהיו לו בסל הכלים עד עכשיו. אתם זקוקים לכלים החדשים האלה. חידוש שני הוא איך לדבר בשפה של אנשי דאטה סיינס ולשלוט במונחים כמו ריקול, פרסיז'ן, דריפט, נדבר עליהם עוד בהמשך. חוץ מזה, מנהל המוצר צריך לזכור שלפעמים פיתוח אלגוריתם
יכול לקחת יותר זמן מהמתוכנן. הרבה יותר זמן. אנחנו צריכים לדעת איך לתווך את זה נכון. לא פעם ולא פעמיים ראיתי אנשי דאטה סיינס עובדים במרץ, האור דולק, ומצד שני, קושי אישי שלי, לייצר התחייבות לדליברי בגלל מודלי AI סוררים שלא התנהגו כמו שציפינו מהם בשטח. אני מאמין שהאומנות שלנו היא שהמשתמש יהיה אדיש ככל הניתן למורכבות שמכניסה AI. כל הדרמה מאחורי הקלעים של מודלים לומדים ודאטה משתנה, צריכה להיות עד כמה שאפשר שקופה למשתמש. זה יהיה הניצחון הגדול של מוצרי AI ושלנו כמנהלי מוצר. ניגש לפרקטיקה. AI הפך להיות באז בעולם. עוד רגע המכוניות נוהגות את עצמם. לנו כמנהלי מוצר זה כמובן לא מספיק, אנחנו צריכים לייצר ערך. ולכן, לפני שנדבר על איך ניגשים לעיצוב מוצר שיש בו AI, צריך להתחיל תמיד עם המטרה. המטרה של מוצרים שכוללים AI היא לשפר את התהליכים העסקיים. Simple as that. AI מצוין בשיפור יעילות, באפקטיביות, ויכול, או בעיקר, צריך לאפשר לנו פונקציונליות שלא היינו יכולים להשיג בשיטות אחרות. אמרנו כלים חדשים. אני אוהב תמיד להתחיל עם השאלה, למה צריך AI במוצר? תתעכבו עליה. אז איך כן? אחרי כמה שנים מעניינות של חוויות אישיות מוצלחות יותר ומוצלחות פחות, הנה שלושה צעדים שאני מאמין שיאפשרו לכם לגשת באופן נכון לעיצוב מוצר AI. אלה הלקחים שלי. הצעד הראשון והחשוב ביותר, תענו על השאלה. אילו חלקים מהתהליך העסקי מיועדים ללמידת מכונה, ואילו חלקים מיועדים לקבלת החלטות אנושיות. בשביל להמחיש את זה, בואו נשתמש בדוגמה. אחד המפתחות להצלחה בעולם האינטרטיימנט ובעולמות הגיימינג, הוא חוויה מותאמת אישית. פרסונליזציה, כולם הולכים לזה. זאת אומרת, צריך לקחת בחשבון דברים שמשפיעים על השחקן, כמו ותק במשחק, אתגרים מועדפים עליו, המיומנות שלו, האם הוא אוהב לשחק לבד או עם אחרים, ועוד הרבה פרמטרים. בשביל זה צריך מוצר סגמנטציה. זאת אומרת, מוצר שיאפשר חלוקה דינמית של קהל יעד לאשכולות, לקבוצות, על פי מאפיינים דומים. לכל אשכול כזה נתאים חוויה ועולם תוכן מתאים. ככל שהאשכול יהיה יותר מדויק, מטבע הדברים, ככה נוכל להתאים את החוויה הטובה ביותר. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות, הוא לפרק את תהליך הסגמנטציה. זה התהליך העסקי שלנו במקרה הזה. נחלק אותו למספר שלבים, בואו נעבור עליהם בזריזות. הגדרת קהל היעד שאותו נרצה לפלח, קביעת הפרמטרים לפיהם נרצה לפלח, נגיד ותק במשחק או רמת מיומנות. אחרי זה צריך לבצע תהליך איטרטיבי של בניית הסגמנטים, הקבוצות, באמצעות מיזור השונות. זאת אומרת, למקסם את הדמיון בין השחקנים בכל סגמנט מצד אחד, ומהצד השני, לאזן את כמות השחקנים בכל סגמנט. אחרי זה, צריך להתאים את חוויית המשחק לכל סגמנט, כלומר לכל קבוצה כזו. יש לנו מעט זמן להשפיע על השחקן ולתת לו את מה שהוא צריך, העולם רץ מהר. חלק מההתפקחות שלי, שלא ניתן להעביר את כל התהליך הזה, במכה אחת ללמידת מכונה. פה נפלתי לא מעט פעמים. וכאן נכנס שלב התכנון. המטרה שלו למקסם את האימפקט העסקי באמצעות AI. בהתאם, עכשיו המשימה שלנו היא לעבור שלב-שלב, ולסמן את השלבים שללמידת מכונה יש ערך, וכן את השלבים שמצריכים קבלת החלטות אנושיות. זה קריטי, כי זה ישפיע על האופן שבו ייבנה המוצר כולו. אל תוותרו על התהליך הזה. בואו נעבור על זה שוב. את הגדרת קהל היעד נשאיר לאנליסט, המומחה העסקי. הוא צריך להגדיר מה הבעיה שהוא רוצה לפתור. קביעת הפרמטרים והחשיבות של כל פרמטר, כמו אינגייג'מנט, ותק במשחק, רמת מיומנות, אפשר באמצעות מכונה. מכונה יודעת לקחת בחשבון פרמטרים רבים יותר ממה שמוח אנושי מסוגל לקחת בחשבון. השלב הבא, תהליך מיזור השונות ואיזון הגודל של הסגמנטים הוא תהליך אופטימיזציה. ומה יותר קלאסי מזה ללמידת מכונה? ייקח פחות זמן דרמטית, יביא לתוצאות מדויקות. כאן הפורטה של ה-AI. השלב האחרון, ההחלטה על איזו חוויית משחק להתאים לכל סגמנט. פה נלך על פתרון שמשלב אדם מכונה. זאת אומרת, מערכת המלצות מבוססת AI, שתמליץ איזה חוויות להתאים לכל סגמנט, בצורה הרבה יותר עשירה, מתוחכמת וכו' וכו' וכו', אבל את ההחלטה נשאיר למומחה העסקי. הוא יקבל את ההחלטה הסופית. וזו הנקודה שחשוב להתעכב עליה. יש מקומות שלאדם יש יתרון על המכונה, וזה ישמר כך בשנים הקרובות לדעתי.
זו לא בעיה, זה יתרון, וזה לא גורע מאיכות המוצר שלכם. כלומר, ההקשר והניסיון של המומחה העסקי לא ניתנים להחלפה. תחפשו אותו, תזקקו את המיומנות הזאת. מה בוודאות ניתן להחלפה? תהליכים ידניים שלוקחים זמן, ומכונה מבצעת טוב יותר ומהר יותר. שימו לב, במוצר שפיתחנו בפלייטיקה, תהליך החלוקה לסגמנטים, השלב שהחלטנו להעביר למכונה של מיזור השונות ואיזון הגודל של הסגמנטים, קיצר תהליך שלקח ימים רבים לשעות בודדות. אני מאמין מאוד שהתכנון הזה הוא לב העבודה של מנהל מוצר AI, זה הבסיס לכל, וגם אמרנו שפה משותפת עם אנשי הדאטה סיינס. ככה הם יבינו מה החלק שלהם במוצר, זה לא טריוויאלי. שלא לומר, ימנע את מחיר הטעות. להיזכר באמצע פרויקט שרוצים להחליף מודל, זו בעיה. מודל מצריך מחקר וזמן. טוב, אז אחרי שפירקנו את התהליך העסקי, והבנו איזה חלקים יהיו מבוססי AI, נעבור לנקודה השנייה. האופן שבו נכון לשלב את המומחה העסקי, זה שמשתמש במוצרי AI. נחזור שוב למטרה. אנחנו אוהבים את המטרה. המטרה שלנו היא לא להחליף את המומחה העסקי, אנליסט, מנהל המשחק, אלא להעצים אותו ולשפר את התהליך העסקי. ולכן לאינטראקציה שלו עם מוצר AI, הוא בסוף שהוא קם בבוקר, הוא רואה אותו, יש חשיבות רבה. זה ההבדל בין לא לסמוך על מוצר ולפעמים אפילו לחשוש ממנו, וראיתי מצבים כאלה, מאות שנות אדם שירדו לתמיון, לבין היכולת לאמץ את המוצר ולעוף איתו. נסתכל על הנקודה הזו עכשיו מזווית ה-user experience של המשתמש העסקי. במקרה שלנו הוא אנליסט בסטודיו, דרך הדוגמה של מוצר הסגמנטציה שעברנו עליו קודם. הפלט הראשון שהאנליסט יכול לקבל הוא ממשפחת המדויקים מאוד, אנשי דאטה סיינס יעופו על זה. כלומר, בלק בוקס, בלי יכולת של האנליסט להבין למה המודל בחר סגמנט כזה או אחר, בטח שהוא לא יכול להשפיע בכלום. דמיינו משהו שיורה עליכם תשובה, לא כיף. בפלט השני האפשרי, המודל כבר מסביר למה הוא בחר את הסגמנטים כפי שהוא בחר. במקרה הזה, האנליסט כבר יסמוך יותר על התוצאות, יישב יותר רגוע, לא מספיק. האופציה השלישית, ואליה אנחנו צריכים לחתור בעיצוב מוצרי AI, הוא בעצם פלט אינטראקטיבי. כלומר, האנליסט מסביר מה חשוב לו שהמודל ייקח בחשבון שהוא מריץ את תהליך הסגמנטציה. ושוב אנחנו חוזרים שפה נכנס ההקשר העסקי. למשל, שהמודל ייתן יותר משקל לסגמנטים מסוימים בחלוקה לקבוצות. סגמנטים כמו, פרמטרים כמו מיומנות השחקנים או אחרים. המודל פתאום משתנה בהתאם להחלטות של האנליסט, והרווחנו משתמש אקטיבי. העניין הוא שכדי לאפשר אינטראקטיביות כזאת, תצטרכו לפגוע בדיוק של המודל. אין ארוחות חינם, ואני אומר, קבלו את הפשרה הזאת באהבה, היא הכרחית. זה ה-win-win situation שלנו. אז אחרי שהבנו כיצד לגשת לעיצוב מוצר AI, וכיצד המומחה העסקי שלנו משתלב בו בצורה הטובה ביותר, המוצר שלנו רץ, ועכשיו צריך להביא ערך עסקי. ופה נכנסת הנקודה השלישית והאחרונה. גם במוצרי AI, ואולי בעיקר בהם, מנהל המוצר צריך להגדיר KPI עסקיים, ולא להסתנבר ממדעי ביצועים של דאטה סיינס. מדעי ביצועים של דאטה סיינס, כמו פריסיז'ן וריקול, נחוצים להבין עד כמה המודל טוב או לא, ועד כמה נחוץ עוד לאמן אותו. רק בשביל זה. וכאן נשתמש בדוגמה מעולם שירות הלקוחות. עם קריצה למה שעשיתי בעבר. נניח שנחוץ לנו מוצר שמייצר תובנות על בסיס תמלול של שיחה בין שני אנשים, לטובת שימור לקוחות. מוצר כזה התבסס על מנוע שמתמלל אודיו, תחום שעסקתי בו בשנים האחרונות, אחלה תחום. כדי לבדוק את איכות המנוע, ישנה מטריקה של דאטה סיינס שנקראת WHERE, אחוז הטעות למילה. ציון נמוך של המדד אומר שהמנוע מעולה, כלומר המנוע הצליח לתמלל נכון את רוב המילים. תניחו שבמוצר שלנו צוות הפיתוח יתאמן על המון המון שיחות, ומעדכן שהציג ציון WHERE מעולה. מהצד הטכנולוגי, חגיגה. עכשיו בואו נחזור למוצר. האם ציון שגיאה נמוך של המנוע אומר שהמוצר עומד ביעדים העסקיים שלו? לא בהכרח. מכיוון שאם המנוע פספס את שלוש המילים החשובות, השירות שלכם גרוע, ובמקום זה תמלל השרוול שלכם פרוע, כי לא יתאמן עליהם טוב, או כי היו רעשי רקע, לא השגנו את היעד. מנהל שירות הלקוחות פספס אותן.
ולמעשה המוצר לא השיג את היעד העסקי שלו, engagement, lower engagement. לכן, למדתי שצריך להפריד. את המבחן הנכון להצלחת המוצר, אני מגדיר רק דרך KPI עסקיים, חדים, במטריקות. במטריקות האלו אני משתמש כחלק מהשפה המשותפת שלי עם אנשי הדאטה סיינס. פה בדיוק בא לידי ביטוי התיווך שלנו בין הלקוח לבין עולם הדאטה סיינס. המטריקות האלו גם מאוד חשובות, כי מוצרי AI מושפעים מהסביבה, דינמיים. זה אומר שמוצר שמדויק היום, לאו דווקא יהיה מדויק עוד חודש. המשחק הרי דינמי, נכנסים פיצ'רים חדשים, שחקנים חדשים, ועוד הרבה דברים משפיעים ומשנים את הדאטה. שינויים בדאטה מצריכים לאמן שוב את המודל. חוץ מזה, בגלל שהדאטה דינמי, הקלט של המודל יכול להשתנות. במילים אחרות, להיסחף. למונח הזה קוראים דריפט. וזה מה שגורם למודל לאבד אפקטיביות לאורך זמן. מנהלי מוצר צריכים להיות מודעים לדינמיות הזו. זה חידוש למנהל מוצר שצריך לחיות את הדינמיות של הדאטה שמניע את המוצר שלו. ואם נסכם, מוצרים עם רכיבים מבוססי למידת מכונה הופכים להיות מרכז העשייה שלנו, תפתחו חלון ותראו שלאט לאט יותר ויותר דברים יהיו עם AI, ובטח בסביבה העסקית שאנחנו נמצאים בה. זה מרגש, זה פותח מלא הזדמנויות, זה חדש וכיף. העניין הוא שלא טריוויאלי לקחת יכולת AI ולהפוך אותה לערך עסקי. איך כן? ללמוד את השפה, להתמקד בערך שיאפשר ה-AI, ולזכור שלושה עקרונות שלי עוזרים לתכנן נכון וטוב. אחד, מה בתהליך העסקי רלוונטי ללמידת מכונה, ומה לקבלת החלטות אנושיות? להיות פחות נאיבים בגישה שלנו ל-AI. נקודה שנייה, איך מבטיחים את האינטראקציה הטובה ביותר של המומחה העסקי, ואיך התהליך משתפר כתוצאה משילוב ה-AI. וכמובן, כמובן, לזכור שלא משנה מה, המוצרים שלנו נמדדים על KPI עסקיים, ולא על מטריקות של דאטה סיינס. והכי חשוב שנהנה ממה שאנחנו עושים, כי פרודקט זה כיף, זה הבסיס לכל, ורק כך נעשה מוצרים מעולים. תודה רבה. תודה רבה, גדי. סליידר. שאלות. סליידר, בבקשה סוף, עכשיו אני יודע למה באת. את זה ניתן למכונה למלא. קדימה, שאלות. אחר הרצאה, שאלה, אמרת במהלך הרצאה שפיתוח אלגוריתם ועבודה עם דאטה ודאטה סיינטיסט לוקח יותר זמן מהמתוכנן. אז קודם כל, למה? ושתיים, מה אפשר לעשות עם העניין הזה? אפשר איכשהו לייצר שם פרדיקטביליות? שאלה מעולה, אני חושב שבכלל מוצרים היום נהיים יותר מורכבים, שילוב של ביזנס לוג'יק ודאטה ויזואליזיישן, ובכלל הציפיות ממוצר. פשוט במוצרי דאטה סיינס יש הרבה סקירת ספרות לעשות. כל מוצר כזה, כל מודל כזה מצריך מחקר מאוד עמוק. ולפעמים המחקר הזה לוקח זמן. דמיינו שאתם מתחילים ניסוי. דבר שני, המוצר ישתנה, וזה לא משנה מה, כמה נעשה עליו בדיקות ונריץ אותו בתנאים שהכי מדמים שטח, כשהוא יהיה בשטח הוא יתנהג אחרת. וצריך את הסבלנות הזאת, ופה אני חוזר שוב לשאלה, כי צריך גם לדעת איך לתווך את זה נכון, וגם צריך לדעת איך לחלק את המוצר כדי להבין בדיוק איפה הנקודה שבה צריך להמשיך ולהשתפר. דברים טובים לוקחים זמן. כן. כמו כל דבר בחיים. נכון. יש לי שאלה שבטח לא מעט אנשים בקהל שואלים את עצמם. דיברת על כל מיני תופעות ומונחים בעולמות של מוצרי AI, דיברת על דריפט, דיברת על מטריקות כמו ריקול ואקיורסי. מנהלי מוצר שרוצים להיכנס לתחום הזה של ניהול מוצר AI, אתה יכול לתת להם טיפ מה הם יכולים לעשות כדי להיכנס לתחום הזה, אם אין להם רקע? אני חושב שהדבר הכי טוב הוא להתחיל מהמוצר, להבין כאילו איפה דאטה סיינס יכול לעזור להם, ואיפה לדאטה סיינס אין ערך מוסף. ככל שהם יבינו את זה יותר טוב מהחיכוך שלהם עם אנשי דאטה סיינס, ככה הם יעשו מוצרי דאטה סיינס טובים ומוצרי AI. להבין מודל כזה או אחר זה לא העניין. העניין בסוף זה מה, איך משתמשים בזה, איך זה עובד טוב. אתה גם יכול עכשיו לנהוג על טסלה ולתכנן טסלה, ולעשות חוויית מוצר מושלמת, בלי שתבין את המנוע המסובך. ובגלל זה, תשאירו את הדרמה תחת למכסה המנוע. זו היצעה הכי טובה. מעולה, תודה. אמרת שהערכות מדברות על 50% מהמוצרים שכבר השתמשו ב-AI וכו'. אתה, בתחושה שלך זה נכון, בתחושה שלי, הרבה מהמקרים האלה זה הייפ,
ובסוף יש שלושה רולים מאחורה, וזה גם חלק של, כמו שאמרת, בבדיקה של איפה הלמידת מכונה באמת יכולה להוסיף. אז קודם כל תזמינו אותי עוד שנתיים, שלוש, ונוכל להתעכב על הנקודה הזו. אבל דבר שני, אני רואה חלק מהעניין ב-AI, ולא הספקנו לגעת בהרצאה, זה היכולת לאמץ אותו. ואני לפחות שם לב בסביבה שהאימוץ הולך וגדל, והרצון לאמץ AI גדל. ואני חושב שבשנים הקרובות, הסיפור של היעילות הוא סיפור דרמטי ל-AI, וה-AI נמצא שם מאוד. ולכן אני חושב שיותר ויותר מוצרים ויותר ויותר תעשיות יחפשו את היעילות הזאת. זה כבר לא יתרון יחסי, זה יתרון היחסי של אתמול. היתרונות היחסיים הבאים זה איך לייצר ערך חדש. ולכן לפי דעתי הדרך סומנה, אני בא מהצבא, כן, אז היעד סומן, ועכשיו לגבי הקצב אפשר להתווכח. נהדר, תודה רבה גדי. תודה רבה. נהדר.